שלום לכולם. אנחנו ממשיכים לפרק ט', פרק שכתב אותו דוד המלך שוב. הפרק מוקדש לעילוי נשמת סבי, אפרים בן מרסל, זכרו לברכה. אז נתחיל. פסוק א', למנצח אלמות לבן מזמור לדוד. הפרשנים התקשו להבין באיזה בן מדובר. אז חד פעמי אני אתן את הסברה שלי, ונקווה שזה באמת משהו שנוכל להישען עליו. אז כמו שאנחנו יודעים, דוד שכב עם בת שבע ונולד להם בן. הבן הזה מת. איך שהבן מת, דוד קם מהאבל ושאלו אותו, למה אתה קם מהאבל? הוא אומר להם, עד עכשיו הילד היה חולה ולא ידענו אם הוא חי או מת. עכשיו כשהוא כבר מת, אז הוסר ממני הספק להתפלל עליו. כנראה שזהו הבן. אפילו שכתוב מות ולא מות. אבל כמו שאנחנו יודעים, הרבה בניינים וניקוד כזה או אחר, כמו יצחקו וישחקו, כל מיני בניינים שצירפו בתנ"ך שהם תערובת של מה שאנחנו בעצם לא מדברים כמו היום, כי זה לא שפת הקודש שאנחנו מדברים על אותה כמו בעבר, אז כנראה שאפשר להישען על זה. בכל זאת, אם אתם לא מסופקים, זכותכם. פסוק ב', אודה אדוני בכל ליבי, אספרה כל נפלאותיך. אז דוד כולו מלא הודיה לקדוש ברוך הוא, ולא רוצה לספר כל הנפלאות שעשה איתו, על פי האבן עזרא. בוא נראה איזה נפלאות מדובר. פסוק ג', אשמחה ואל צבח, אז אמרה שמך עליון. ברוב השמחה של דוד, הוא הגיע לזמרה, לקדוש ברוך הוא על כל נפלאות שעשה איתו. אוקיי? דוד גם מודה להשם וגם שמח. בוא נראה עדיין איפה הנפלאות מגיעות. אז לאט לאט. פסוק ד', בשוב אויבי אחור יקשלו ויעבדו מפניך. אז הנה נס אחד שמזמר אותו דוד. במלחמה עם פלישתים כולם נסו מדוד על פי רד"ק עם גוליית, ובעצם דוד היה קטן לעומתם, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה של פחות אנשים, אז איך זה יצא שהם נסו ממנו? אז מהי הסיבה? לכך אומר דוד בפסוק ה', וזוהי הסיבה למה נסו, כי עשית משפטי ודיני, ישבת לכיסא שופט צדק. דוד פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, בכל פעם שנלחמתי באויביי, אתה ישבת על כיסא הכבוד וניהלת משפט ושפטת את האויבים שלי על פי מצודת דוד. וזה באמת נכון. על פי רוח הקודש של דוד, השם יושב על כיסא הכבוד ומנהל את המשפט, ובעצם שופט את הרשעים. פסוק ו', גארת גויים, איבדת רשע, שמם מחית לעולם ועד. בפירוש, אני שמח ושר לפניך, כי מרוב הגארה שלך על הגויים, האבדת את הרשעים ומחית אותם לנצח. אז הנה הנס הבא, השם גאר לגויים ורצה והשמיד אותם, ומרוב הגארה הזאת, דוד שמח ושר להשם. פסוק ז', האויב תמו חורבות לנצח וערים נטשת אבד זכרם המה. דוד פונה לאויב ואומר לו, דע לך שכל מה שהחרבת, הערים וכו', כל מה שעשית, כל החורבנות האלה, אבד זכרם. תדע לך שהם נשכחו מאיתנו. אז זה אומר לך להתאמץ ברשע שלך. תדע לך שזה לא משתלם. פסוק ח', ואדוני לעולם יישב, כונן למשפט כיסו. וממשיך לומר לרשע, השם לעולם יושב על הכיסא כדי לשפוט רשעך. אז ייזהר. ואיך הוא ישפוט? פסוק ט', והוא ישפוט תבל בצדק ידין לאומים במישרים. אז ככה, השם ישפוט בצדק ובמישרים. מה הם מישרים? הכוונה ביושר. מידה כנגד מידה. תהיה רשע, תקבל רשע, תהיה צדיק, תקבל צדק. פסוק י', ויהי אדוני משגב לדח, משגב לעיתות בצרה. ודע לך הרשע, ממשיך דוד עם הפנייה לרשע ואומר לו, שהשם הוא מגן ומשגב לעניים וחלושי כוח שהם בצרה, ואם הוא עוזר להם, מה לך להמשיך ברשעך? פסוק י"א, ויבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני. מי שידע את הקדוש ברוך הוא במהלך חייו ולא רק יאמין, ימשיך לפתוח בו, כי על ידי הידיעה הוא לא יעזוב את השם. השם נמצא איתו בכל מעשה שהוא עושה. לדעת את השם זה באמת להכיר, להבין כל דבר שנמצא לידינו.
בין אם אפילו ראינו יונה, סימן, אני מדברת על 90% מהמקרים, זה לא בוודאות, ראינו יונה שפורסת את כנפיה מעל ראשנו ועובר דרכנו, בדרך כלל זה סימן שמירה. ראינו עורב שעובר מעלינו, זה סימן שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. ראינו עורב מלפנינו, זה סימן שאנחנו צריכים להגן על עצמנו לפני איזשהו משהו לא טוב שיגיע עלינו, חס ושלום. ככה זה הרמזים של הקדוש ברוך הוא, זה חלק מלידע את השם אלוהיך, שזו דרגה יותר גבוהה מלהאמין שיש אלוקים. אתה מביא את זה לידך במעשה, ואז בעצם אתה גם לא עוזב את השם. כי לא עזבת דורשך, אדוני, והשם גם לא יעזב אותו. כי הוא נמצא איתו, זה משהו שהוא דבק, זה בילדין. פסוק י"ב, זמרו לאדוני יושב ציון, הגידו בעמים עלילותיו. על פי רש"י, כשיחזיר ישיבתו לציון, יזמרו לו כן. דוד המלך דיבר על נבואה שלעתיד לבוא, שבית המקדש השלישי ייבנה בעזרת השם במהרה בימינו. אז הוא אומר לרשע, כשהשם יחזיר ישיבתו לציון, אז יזמרו לו. פסוק י"ג, וכמובן, סליחה רגע, שאפשר בעצם לפנות גם לצדיקים, שהצדיקים יזמרו להשם. וגם לפנות לרשע, תדע לך שהצדיקים יזמרו להשם, אז חבל על הזמן. פסוק י"ג, כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים. שימו לב, בכתיב זה עניים ובקרי זה ענבים. יש לנו כמה מילים בתנ"ך שבעצם הם כתובים באיות מסוים והם נקראים בשמיעה אחרת. זאת אומרת, ככה זה בעצם, יש כמה מילים כאלה בתנ"ך, ואנחנו צריכים, כשאנחנו קוראים, ללכת על פי הקרי, וכשסופרי הסתם למיניהם יכתבו, הם יכתבו את הכתיב, אבל כשהם יצטרכו לקרוא, הם יגידו קרי. לא שכח צעקת ענבים. כן, בכתיב זה עניים, אבל בקרי זה ענבים. אז מה הפירוש? השם לא שכח את הדמים שנשפכו בישראל חינם, על פי רש"י. כמה אנחנו יודעים, לצערנו הרב, פה איזה מחבל, הרג פה איזה משפחה, ושם, ואפילו רחוק יותר, הרומאים, הטורקים, כל השלטונות שהיו פה, דמים שנשפכו חינם. השם לא שוכח אותם, ובעצם זה גם חיזוק לעניים, ולאנשים כל המשפחות השכולות, שמת להם מכיריהם הלא אבל בכפם, וגם בעצם פנייה לרשע, שתדע לך שיבוא יום מידה כנגד מידה וחבל לך על הזמן. פסוק י"ד, חונני, כן, 3 י', אבל אנחנו אומרים חונני. אדוני ראה עוני משונאי, מרוממים משערי מוות. אז דוד פונה להשם אחרי שהוא כבר דיבר עם הרשע, הוא אומר לו ככה, השם, חונן אותי מהגולה והצל אותי מסכנת מוות ביד גוליית. זה שילוב של רד"ק ורש"י, הם בעצם משלימים אחד את השני בפירוש הזה. דוד דיבר גם באותו רגע על המלחמה שלו עם גוליית, שהשם, בעזרת השם יכנון אותו, ייתן לו רחמים ויציל אותו מסכנת המוות, כי הוא ממש יכל להיהרג ביד גוליית על פי כוח הזרוע, אבל על פי כוח האמונה, ברוך השם, גוליית מת, וברוך השם זה נס גדול. פסוק ט"ו, למען אספרה כל תהילתך בשערי בת ציון אגילה בישועתך. הצל אותי, ואחר כך אספר את כל התהילות והנפלאות שעשית איתי בשערי ירושלים, כי שם תהא ההודעה. הודעה, כוונה להודיה. ואגילה בישועתך, אשמח בישועה שתעשה עמי עם כל שונא ושונא. זה ככה דוד נותן את הנימוק שלו, נימוק שהוא ודאי מוצדק, שאם אנחנו רואים את האיסורים שבאים אלינו ומבקשים הקדוש ברוך הוא, שאם הוא הציל אותנו, אנחנו נספר את נפלאותיו. אשרי האדם שפונה לקדוש ברוך הוא בצורה הזאת. זה עוד משהו שלמדנו מדוד המלך. פסוק ט"ז, טבעו גויים בשחת עשו ברשת זו, תמנו נלכדה רגלם. אז הנה עוד תהילה שעשית עמדי, אומר דוד. הגויים טבעו בגלל מה שהשחיתו. טמנו לעצמם רשת במקום למי שרצו להרשיע. הם רצו לטמון פח בעצם למי שרצו להרשיע,
אבל הקדוש ברוך הוא נתן להם להתאמן לפח שהם בעצם תכננו. זה נס אחד, עוד נס שקרה. פסוק י"ז, נודע אדוני משפט עשה בפועל כפיו, נוקש רשע היגיון סלע. ואחרי שהרשעים יפלו, כולם יבינו שכך השם בחר להודיע את עצמו בעולם, בעבור המשפט שעשה לרשעים. כשאנחנו רואים שהרשע נופל, הקדוש ברוך הוא מודיע את עצמו לעיני העולם ואומר, ככה יעשה לרשע שיפגע בעם ישראל. פסוק י"ח, ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים. אז פשוטו כמשמעו, הרשעים ימותו, וכל הגויים ששכחו את השם אלוהינו שברא גם אותם. כמובן, הרשעים והאנטישמים. ועוד כל מיני כותרות כאלה ואחרות, לא חסר לצערנו שונאי ישראל יימח שמם וזכרם. פסוק י"ט, כי לא לנצח ישכח אביון תקוות עניים תאבד לעד. השם אף פעם לא ישכח את העני ותקוותו עומדת לעד שהשם יושיעו. זה גם משהו חזק שצריך לדעת. פסוק כ', קומה אדוני על יעוז אנוש ישפטו גויים על פניך. דוד מבקש, השם קום עשה זאת, הושע אותנו, אל יעוז אנוש, אל ימשיך המלך לאורך ימים בגדולתו, על פי רש"י מהכס שיכעיסו במקדשך. פסוק כ"א, שיטה אדוני מורה להם ידעו גויים אנוש הם הסלע. שיטה על פי מצודת דוד שים להם השפלה, ומורה זה השלכה, כמו ירה בים בשירת הים, על פי מצודת ציון. אשלך את בני האנוש. למה הדגיש את המילה אנוש? כי אין להם כוח כנגד אלוהים. לאדם, לאנוש, אין כוח כנגד האל שברא אותו. כי האלוהים בעצם הוא שולט על כל וסלע פירושו לנצח. אז הנה, תודה לאל, סיימנו את פרק ט', פרק עם הרבה מוסר ולקח לרשעים, והרבה חיזוק למי שהולך בדרכי השם יתברך. נאחל לכולנו בעזרת השם שגם האיסורים שמגיעים אלינו והטובות שהשם עושה איתנו, הכל נעשה את זה למטרת להאדיר את השם יתברך. בין אם מגיע אלינו טובה, להגיד הקדוש ברוך הוא, אני מבקש שתיתן לי כך וכך, כך בלי נדר אני אספר את הישועה שעשית איתי. ולספר את הנס זה מצווה מאוד מאוד גדולה להודיע ולהפיץ את שם השם בעולם, והמצווה הזאת היא פשוט אדירה. ואני חושבת שזה מצווה ששקולה כנגד המון דברים שגם אם לא עשית זה יחשב, אבל בל נשכח להשתדל שכל מצווה ומצווה שבאה לידך אל תחמיץ עינה. תתקדם ותתקדם והקדוש ברוך הוא ישמור עליך. זה מה שאנחנו לומדים מדוד המלך. אשרינו שזכינו לאדם כזה יקר ואדיר כמו דוד המלך, ואנחנו ברוך השם הוא שומר עלינו וכל הצדיקים שומרים עלינו שמה. פרק הבא, פרק י', נלמד אותו בלי נדר בשישי או בראשון בגלל החג והשבת שיצאו עלינו לטובה ברוך השם. שיהיה לכולם חג שמח ובשורות טובות.